שלום. מה קורה, מיכלי? קורה. תקשיבי מה קרה. הזיזו הרי את היום של ההזכרה. זה היה אמור להיות ביום ראשון. נכון. וזה נפל לי על הצילומים. עשה טוב אז. אז אמרתי, אני אעשה אותך להזכרה. כיף. מה זה כיף? נעים מאוד, רואיקי. נעים מאוד. אני אחותו הגדולה. הבכורה. הבכורה. את מרגישה אחותי? אני מרגישה בלב שאני אחותך. באמת את מרגישה? מה, אתה לא מרגיש שאני אחותך? אני מרגיש, אבל אני שואל עלייך. אתה לא היית מרגיש ככה באמת, אם לא הייתי באמת, אני מרגישה שאתה אחי. אבל לא תמיד הרגשתי שאת אחותי. בדיוק היום שאלו אותי כמה אחים יש לי בעבודה. נו. ואז אמרתי, יש לי אח קטן יאיר, רק מאבא, ועוד 6 אחים. יאללה. קיצור, מיכלי, ברוכה הבאה לטרמפיסטים. איזה כיף! כשאני נכנס לפטיש, יש לי איזה מין... צץ. ממש, בלב, חזק מאוד. וגם יש ריח של רפתות, לאבא היה רפת. נכון. כל פעם שאני מריח את הריח של, של הפרות, אני מתחיל לבכות, כאילו. כן, מסריח, אני... לא, זה לא מסריח, זה ריח יפה. כן, אבל אך קשה לי עם הריח הזה. הייתה תקופה שאימא גרה, אימא שלי הייתה גרה בירושלים. שם אימא שלי ואבא שלי נפגשו. איך? לא שם. בגלל שהוא לקח אותה טרמפ בדרך שהוא נסע לשם. אני אגיד לך מה הסיפור שאני יודע. אמא שלך עזבה את פטיש, כי גנבו לה את התכשיטים. באחת הנסיעות בין פטיש לירושלים... אבא הכיר את אמא שלך. שעצרה טרמפים. כן. וכבר בדרך הוא... התחיל איתה? כן. תגידי, מיכלי, מתי גילית שיש לך אקסטרה אח? אני זוכרת. שאבא, אני לא אשכח את זה, כן? הייתי בהיריון של חן שלי, שהוא כמעט בגילך. הוא אמר לי, אני צריך לדבר איתך, והוא סיפר לי שצריך להיוולד לו ילד. כאילו, את היית בהיריון, והוא סיפר לך, יש לי עוד... יש לך אח. כן. ואת ידעת שאבא שלך, שהוא גבר נשוי... כן, ידעתי. לאימא שלך... כן, ידעתי. שהוא מנהל רומן עם אישה אחרת. ידעתי. אבל כולם ידעו, נראה לי. אימא שלי ידעה גם. זה הזיז לך, זה פגע בך, זה עצבן אותך, דיברת על זה עם אבא, אמרת לו, אבא, מה אתה עושה? אתה מפרק את המשפחה. לא יודע, כאילו... אני לא דיברתי על זה עם אבא אף פעם. אני לא יודעת... את מדמיינת את עמי עושה משהו כזה? לא, אל תערוך את זה! אוי ובואי, אל תדבר על עמי. עמי שלי לא יעשה את זה. אז את מבינה שיש פה קטע? כן, אני אגיד לך... בעייתי, כאילו. יש קטע בעייתי עם זה, אבל צריך לדעת איך לקבל, אין מה לעשות. יש דברים שהם ישנם, והם קיימים, והם עובדה. ואיך אימא שלי אמרה? מה אתה אשם? נכון שאימא שלי אמרה את זה? תמיד אמרה לי, אתה לא אשם. מה אתה אשם? מה אתה אשם? אתה קיים, אתה נמצא, לא נפלת ככה עלינו, זה אתה דם מדמנו. ממש כן נפלתי ככה עליכם. לא, אבל... ביום בהיר אחד הודיעו לך שיש לך אח כפרה. כן, אבל מה הבעיה עם זה? מה הבעיה? היה לי מה לעשות. אני יכול לחשוב על כמה בעיות. כסף לא קיבלת, בית לא קיבלת, מכונית לא קיבלת. אתה אח, וזהו, אנחנו צריכים לשמוח עם זה שיש לנו אח כמוך מוכשר. אבא היה מתגאה בך. הוא מאוד התגאה בתוצרת שלו. ואני לא יודע אם אתה זוכר, אבל הרבה פעמים אני באתי עם אבא אליכם הביתה בדירה בגילו. הוא היה מביא לה גבינות וכותף פלפלים ודואג לה ולוקח לה עגבניות, כי כסף לא היה לו לדאוג לה, כמו שאתה יודע. הוא היה איש טוב, איזה אבא היה לנו. אני זוכר, אני עבדתי ביד ושם אז, ניסי להתקשר אליי, זה היה בפסח, נכון. בשביעי של פסח. הוא אמר לי, יאיר, איפה אתה? אמרתי, ביד ושם. הוא אומר לי, יושב שנייה בצד. הלכתי שנייה הצידה, אמר, לאבא יש סרטן. יאללה, איזה קשה זה היה, אלוהים, איזה מוכר זאת הייתה. אבל שם, בתקופה של האשפוזים, שהיה צריך להיות איתו לילות וזה, כן, אז שם נהייתי חבר שלכם. כן, נכון. הכנסתם אותי לקבוצת וואטסאפ. נכון, נכון היה קבוצת וואטסאפ של כזה... מי יכול מתי? מי יכול מתי? שזה מטורף, שכאילו... כאילו בדרך הגסיסה שלו... כאילו... התקרב. קיבלתי אחים. תכלס, לא הרגשתי שיש לי אחים לפני זה.
בלאגן על מקום הנורא יהיה זה. את התגעגעת לאבא? כן, מאוד התגעגעת לאבא. מתי את חושבת עליו, נגיד? למשל עכשיו בחתונה של אביב חשבתי עליו, שאיזה בסה שהוא לא בחתונה. שהוא לא היה יחד איתי ושמח בשבילי, בשמחה שלנו. אני בלידה של חיה, אני חשבתי שאני מת שהוא לא רואה אותה. כן. איך הוא היה אוהב אותה? נכון. זה מצחיק להיות בבית קברות ולדבר עליו. יאללה, בוא נרד. רגע, רגע. מה? יש לנו פינה בסדרה. יש לנו פינה עם שאלה קבועה. והיא נקראת... מה החלום שלך? החלום שלי זה קודם כל להיות סבתא, שזה ממש בקרוב. עוד 4 חודשים. עוד 4 חודשים, יו, אני לא מאמינה. זה החלום שלי, שיהיה לילדים שלי טוב, שיהיו מאושרים, שיהיו שמחים. כאילו, אני את שלי עשיתי. אני עכשיו רוצה של הילדים שלי, זה החלום של הילדים שלי. זה החיים שלי. מה החלום שלך? לשמוח. פשוט כזה, להיות בנחת כזה על החיים שלי. אני בעצם מסתובב בעולם בתחושה שכאילו, זה עדיין לא קרה, זה עדיין לא מספיק, כאילו, אני לא... מה לא קרה? אני אפילו לא יודע מה, את מבינה? זה מין משהו עמוק כזה עליי, שאני עדיין לא הגעתי לנחת הפנימית שלי. אוי, זה מה זה עצוב לשמוע, אבל שאתה אומר את זה? מה חסר לך? באמת, יש לך אישה מדהימה, ילדים, בית, עתיד, פרנסה, מה צריך? אז תשתדל בשבילך, או שתלך לעשות טיפול. לעשות טיפול ולהיות מסופק מהחיים. אתם בריאים, אלוהים. הנה האחיות שלך. כל האחים שלי. הנה אתי ושרי. והנה שלושת האחים שלך. מאור, אבל פדיח עכשיו שהם רוצים את זה. כי לא אמרתי להם, רבי. תביא חיבוק, תביא חיבוק.